הפסטרמיסטים, קהילה שדוגלת באכילת פסטרמה מנתח שלם. יצאנו לרחוב כדי לשמוע את קולות תושבי העיירה הפסטורמית. אני פסטרמי כהן, מאבות הפוסט פסטרמיסטים כבר 30 שנה שאני לא מתפשר על הפסטרמה שלי. תראי, זה לא שאנחנו מנותקים, אנחנו במרחק 20 דקות מפסטרמת גן. בכל יום שאני טועם פסטרמה, אני אומרת שפסטרמה. ובכן, יש אנשים שנוסעים להודו למצוא את השלם, ויש אנשים שמצאו את השלם בהודו.